להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי, למה כל כך חשוב שהאדם ידע מה הוא רוצה? מה זאת אומרת? יותר מפעם אחת הסברתי שמי שרוצה להיות מאושר, כל מה שהוא צריך לעשות זה להבין מה הוא רוצה, ואני אחדד. אחרי שתבין מה אתה רוצה, זה לא שאחר כך אתה צריך לעשות עוד משהו. זאת אומרת, כשאני אומר שהאושר תלוי בכך שתבין את מה שאתה רוצה, אני לא מתכוון לומר שתבין את מה שאתה רוצה ואחר כך תצטרך להיות מאושר, אלא בעצם זה שתבין את מה שאתה רוצה, זה עצמו יהפוך אותך למאושר. ויותר מפעם אחת התחייבתי, מי שיבין דבר אחד בשלמות עד סופו, יהפוך להיות מאושר. ולדוגמה, רצון העצמי, מי שיבין בשלמות למה הוא רוצה, מה הוא בדיוק רוצה ולמה הוא רוצה את זה, כי אם אתה חושב שאתה יודע מה אתה רוצה אבל אתה לא מסוגל להסביר אז למה לפי זה אתה רוצה את הרצונות שלך, אז לא באמת הבנת מה אתה רוצה. אבל בכל מקרה, כפי שאמרתי, מי שרוצה להיות מאושר, יש התחייבות, ברגע שתבין מה אתה באמת רוצה ולמה אתה רוצה את זה, כאילו תנסה לגלות את שורש הרצון שלך, מה בדיוק קורה שם והרצונות הפנימיים, תהיה מאושר בשלמות. וכי בסופו של דבר האושר והסבל הם תלויים ברצון. אם יש לך את מה שאתה רוצה אתה מאושר, ואם אין לך את מה שאתה רוצה אז אתה לא מאושר. ואם בן אדם יגלה ובסופו של יעמיק לשורש הרצון שלו, בסופו של דבר עצם זה שהוא יבין את מה שהוא רוצה, עצם זה, זה עצמו יגרום לו לרצות את כל מה שקורה בשלמות מוחלטת, ובזה הוא בעצם הגיע לאושר המוחלט, בעצם זה שהוא יבין את מה שהוא רוצה. ואף על פי כן, בכל זאת עדיין יש עוד היבט מסוים לגבי למה באמת בן אדם צריך או כדאי לו להבין מה הוא באמת רוצה. והתשובה היא, והעניין הוא די פשוט, בן אדם שלא יודע מה הוא רוצה או לא מסוגל להגדיר מה הוא רוצה, הוא לא יותר מאשר, הוא לא טוב יותר מאשר משוגע. ולא רק שהוא לא טוב יותר מאשר משוגע, אלא הוא גם גרוע יותר מאשר משוגע. ואני אסביר למה. כי גם המשוגע, מה זה משוגע? משוגע זה מישהו שעושה דברים ללא היגיון, מישהו שעושה דברים ללא סיבה, ללא איזה היגיון ברור שאנחנו מבינים אותו. עכשיו, המשוגע לדוגמה, הוא עושה דברים שהסיבה שלהם לא ברורה, אבל לפחות הוא ברור לו מה הוא רוצה. זאת אומרת, לדוגמה, המשוגע ברור לו שהוא רוצה לדפוק את הראש בקיר, אז הוא דופק את הראש בקיר. הוא מתאמץ, המשוגע מתאמץ להשיג את הרצונות שלו. אמנם הרצונות שלו מטופשים, אמנם הרצונות שלו לא מביאים לו תועלת, אבל יש לו לפחות רצונות ברורים, ברור, למשוגע ברור מה הוא רוצה. הוא רוצה לעשות איזה שטות, אז הוא עכשיו מתאמץ כדי לעשות את השטות הזאת. זאת אומרת, גם המשוגע אפילו, גם הוא מבין מה הוא רוצה. לעומת זאת, בן אדם שלא יודע מה הוא רוצה, הוא יותר גרוע ממשוגע. כי בן אדם שלא מבין מה הוא רוצה, אז בשביל מה בכלל הוא חי? בכל אחד ואחד צריך לשאול את עצמו, אם אני לא יודע מה אני רוצה, אז בשביל מה בכלל אני חי? בשביל מה בכלל להתאמץ? בשביל מה בכלל לאכול ארוחת בוקר? הרי בכל מקרה עוד כמה שעות תהיה רעב עוד פעם. אז בשביל מה בכלל לאכול? מה התכלית? הרי אם היה ברור לך מה אתה רוצה, אתה אומר, אני ברור לי שאני רוצה לחיות. נגיד, אתה אומר, כן, אני רוצה לחיות, אבל למה אתה רוצה לחיות? מה הסיבה? אתה אומר, טוב, אני רוצה למות, אבל למה אתה רוצה למות? מה אתה באמת רוצה? מה אתה מחפש? מה באמת אתה רוצה? בן אדם אומר, אני רוצה כסף, אבל למה אתה רוצה את הכסף? מה הסיבה? ומה הסיבה שאתה... כי מי שיסתכל פנימה יגלה שיש פה דבר לא ברור, כי האדם עושה את מעשיו בלי להבין מה הוא רוצה. ולמה אני אומר בלי להבין מה הוא רוצה? כי יש פה שאלה מאוד רצינית. דבר ראשון, זה למה בכלל יש לך רצון? כל אחד ואחד צריך לשאול את עצמו, למה בכלל יש לי רצון? מה רע במציאות איך שהיא? למה האבן יש לה רצון? אין לה רצון. למה לי יש רצון? מאיפה בא הרצון הזה? למה לא לקבל את המציאות איך שהיא וזהו? למה שבן אדם לא יגיע למצב שבו כל מה שיש במציאות הוא אומר זה מתאים לי וזהו? למה בכלל יש לך רצונות? מאיפה בכלל באים הרצונות האלה? וזה שאלה ראשונה שבן אדם צריך לנסות להבין, כי כל אחד ואחד אומר, כן, אני רוצה להרגיש טוב, אני רוצה להרגיש טוב. אבל למה אתה בכלל רוצה להרגיש טוב? הרי אתה משוגע. הרי אם לא היית רוצה להרגיש טוב, היית מאושר. הסיבה שאתה לא מאושר והסיבה שאתה תמיד מחפש להרגיש יותר טוב ותמיד אתה מרגיש שחסר לך משהו, זה בגלל שאתה רוצה להרגיש טוב. זאת אומרת, אם אתה תצליח להיפטר מהג'וק הזה שיש לך בראש להרגיש טוב, אז ממילא אתה תרגיש טוב. אז למה אתה רוצה להרגיש טוב? אתה לא יותר מאשר משוגע לכל דבר ועניין. למה יותר גרוע ממשוגע? כי אתה עוד עושה הפוך ממה שאתה רוצה. זאת אומרת, אתה מצד אחד רוצה להרגיש טוב, מצד שני אתה אומר, מצד שני אתה דופק לעצמך את להרגיש טוב על ידי זה שאתה רוצה להרגיש טוב. כי אם תפסיק לרצות להרגיש טוב, ממילא תרגיש טוב. אז זה פסיכיות לגמרי. אתה רוצה להרגיש טוב, ובעצם זה שאתה רוצה להרגיש טוב, בעצם זה אתה גורם לעצמך לא להרגיש טוב. אז זה הגיוני?
זה יותר גרוע ממשוגע לכל דבר. ודבר נוסף, גם אם נניח שאתה אומר, כן, אין לי ברירה, אני רוצה להרגיש טוב, ככה נולדתי, אין לי ברירה, לא יכול להתנגל לזה, מכריחים אותי לרצות להרגיש טוב, נניח שזה נכון. עכשיו השאלה היא, אוקיי, אתה רוצה להרגיש טוב, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא בדרך הזאת? מה גורם לכך כשהבן אדם אומר, אני רוצה לעשות את הדבר הזה ולא את הדבר הזה? מה גורם לכך שהדבר הזה גורם לך להרגיש יותר טוב מדבר אחר? הרי בן אדם צריך לשאול את עצמו, האם הבחירה שלי, האם היא מחויבת? כאשר בן אדם לדוגמה בוחר לעשות פעולה מסוימת, באותו רגע הוא יכל לבחור לעשות פעולה אחרת. למה הוא עשה את הפעולה הזאת? כי הוא חשב שהפעולה הזאת יותר טובה מהפעולה הזאת. בן אדם צריך לשאול את עצמו, האם באמת זה מחויב שאני אבחר את הדבר הזה ולא את הדבר הזה? אם זה מחויב, אז מה, אין לי בחירה? וחוץ מזה, זה גם לא יכול להיות מחויב, כי עצם זה שקיימת אפשרות אחרת, אז זה לא מחויב. הלוגיקה היא מאוד פשוטה, גם אם נגיד שאין לך בחירה, נגיד שבאללה מגיד, אין לי בחירה, כל מה שאני עושה, ככה מוכרח, ככה אני מוכרח לעשות. אבל עדיין, האם הבחינה אובייקטיבית, האם זה מחויב שאתה תעשה את הדבר הזה? זה לא מחויב, כי עצם זה שקיימות עוד אפשרויות, זה אומר שמה שאתה עושה זה לא מחויב, זה רק אפשרות. יש אפשרות שתעשה ככה, ויש אפשרות שתעשה ככה, ואתה בוחר או בוחרים לך שתעשה ככה. אבל למה בוחרים לך שתעשה ככה? הרי הדבר הזה הוא לא מחויב, הוא רק אפשרי. וזאת אומרת שגם אם תגיד שאתה רוצה להרגיש טוב, גם אז נשאל, ולמה אתה בכלל רוצה להרגיש טוב? הרי זה לא מחויב הרצון הזה להרגיש טוב. מה הסיבה שאתה רוצה להרגיש טוב? וגם מישהו מחליט לך שתרצה להרגיש טוב, אבל למה מחליטים לך שתרצה להרגיש טוב? וגם כל הרצונות, נניח שאתה רוצה להרגיש טוב, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא בצורה הזאת ולא בצורה אחרת? מה הסיבה שאתה אוהב את הדבר הזה יותר מאשר את הדבר האחר? ומי שיתבונן בדבר הזה הוא יראה שאפילו את הרצונות הבסיסיים שלו הוא לא מבין, ובן אדם שלא מבין את הרצונות שלו הוא יותר גרוע במשוגע, כי כפי שאמרנו, המשוגע לפחות יש לו איזה מטרה. עוד פעם, גם המשוגע לא מבין את עצמו ברמה הפנימית, אבל ברמה החיצונית המשוגע מבין את עצמו, הוא מבין, יש לו איזה שיגעון, הוא רוצה לעשות איזה שטות ואז הוא עושה אותה. אבל בן אדם שחי חיים שלמים, קם בבוקר, הולך לעבוד, ולעבוד זה לאו דווקא לעבוד בעבודה פיזית, בן אדם שצריך לשתות כוס מים, זה נקרא לעבוד, הוא עובד כדי לגרום לעצמו לחיות. כל פעולה ופעולה, כל מאמץ ומאמץ, בן אדם שצריך לאכול דווקא בצורה אחת ולא בצורה אחרת כדי להיות בריא, זה נקרא גם כן עבודה. כל מאמץ ומאמץ, כל פעולה ופעולה שהאדם עושה אותה נגד רצונו, כי אף אחד לא יכול להגיד שהוא עושה רק את מה שהוא רוצה 24 שעות ביומה, אין דבר כזה. יותר מזה, אף אחד אף פעם לא עושה את מה שהוא רוצה, כי גם כשאתה עושה את מה שאתה רוצה, אתה תמיד עושה את זה בשביל מטרה כלשהי. זאת אומרת שלא יצויר שיכולת להשיג את המטרה, אז היית כבר משיג את המטרה ולא היית עושה את הפעולה. זאת אומרת שאף אחד אף פעם לא עושה את מה שהוא רוצה. כי גם כשאתה אומר, מה זאת אומרת? הנה עכשיו אני עושה את מה שאני רוצה, אני שומע את ההרצאה. לא, אתה לא עושה מה שאתה רוצה, כי מה שאתה באמת רוצה זה להבין את מה שאני אומר. אתה רוצה את הסוף, אתה רוצה את האושר, אתה לא רוצה לשמוע אותי, מה אתה חייב לשמוע אותי? המטרה הסוף, יש מטרה אחרת. זאת אומרת שגם עכשיו אין לך ברירה. בן אדם אין לו ברירה, הוא אומר, טוב, מה אני אעשה, איך אני אהיה מאושר, אין לי מה לעשות, טוב, נשמע את הליד, מה הוא מסביר. אבל בעיקרון, מה שהבן אדם באמת מחפש, זה את מה שיש אחר כך. והרעיון הוא שכל פעולה ופעולה שאדם עושה כל יום, כל היום, זה תמיד דברים שהוא לא רוצה לעשות אותם, כי בעצם מה שאתה רוצה זה את הדבר אחר כך. עכשיו, ברגע שבן אדם מתבונן על הדבר הזה, והוא קולט שהוא כל 24 שעות עושה פעולות שהוא לא באמת רוצה אותם, כי הוא תמיד רוצה משהו אחר, והמצב עוד יותר גרוע, כי גם אין שום דבר אחר שהוא ברגע שהוא יגדיר אותו, הוא יוכל להיות מאושר, כי לא משנה מה הוא יעשה, הוא תמיד ירגיש שחסר לו משהו. בן אדם שמבין את הדבר הזה, הוא מבין שהוא משוגע פורמלי, כי הוא חי חיים שלמים בלי להבין מה הוא רוצה, מה התכלית, מה אני באמת רוצה, מה חשוב לי. אם אני רוצה להרגיש טוב, אז למה בכלל אני רוצה להרגיש טוב? אולי נפסיק לרצות להרגיש טוב. אם אני רוצה להרגיש טוב, אז למה אני רוצה להרגיש טוב דווקא בצורה הזאת ולא בצורה אחרת? הרבה יותר קל להרגיש טוב בכל מצב. למה להרגיש טוב דווקא ככה ולא ככה? ובעצם מה שאני בא להגיד, שבן אדם צריך לשאול את עצמו ומוכרח לשאול את עצמו מה אני באמת רוצה ולמה אני רוצה את הרצון הזה ומה הסיבה שאני רוצה ככה ולא אחרת ומה הסיבה שאני מעדיף את הדבר הזה ולא את הדבר האחר. ובן אדם חייב לגלות את זה, וכל זמן שבן אדם לא מגלה מה קורה בתוכו, אין שום משמעות למה שהוא עושה. בן אדם עושה פעולות שלמות, מתאמץ, ואין לו מושג לאיפה הוא רוצה להגיע, ואין לו מושג מאיפה הוא בא, ואין לו מושג מה הוא רוצה, ואין לו מושג על שום דבר. והבשורה הטובה היא שמי שיבין את עצמו ויבין מה הוא רוצה, זה עצמו יהפוך אותו למאושר. איך זה יכול להיות? זה
עניין אחר. אבל עצם זה שתבין את מה שאתה רוצה, יש פה בשורה טובה, עצם זה שתבין את מה שאתה רוצה, זה עצמו יהפוך אותך למאושר. זה עצמו, רק תבין, לא צריך לעשות כלום, רק תבין מה אתה רוצה, זה עצמו יהפוך אותך למאושר. ושיהיה לכולם המשך יום של אושר פנימי שנובע מכך שאדם מבין את הרצון הפנימי שלו באמת. תודה.